עם תחילת החופש הגדול ויציאת התלמידים לחופשה, לשכת התנועה של מרחב איילון פועלת למען ביטחון הילדים. כחלק מהפעילות אנו מבצעים אכיפה ובדיקה של תקינות אוטובוסים בחניון ימית 2000 של חולון. היום בפעילות יזומה בשיתוף משרד התחבורה התחלנו בבדיקות תקינות האוטובוסים. נכון לעכשיו במהלך הבדיקות נמצאו תקלות חמורות במספר אוטובוסים אשר הורדו לטיפול משרד הרישוי. אני רוצה לבדוק, תגיד לו שמאלה. יש לך בעיה עם האור נסיעה אחורנית, הוא לא עובד. זהו, אוקיי? התאורת מספר לא עובדת. המושב של הנוסע השבור, אתה מבין מה המשמעות של זה בעת בלימה? בעת בלימה המושב מתנתק, הילד יכול ליפול, לפתוח, לפצוע את הראש. למה המושב הזה שבור? אני לא שלא שמתי לב. לא שמת לב? אני לא שאני לא ידעתי, זאת אומרת לא ידעתי שהוא שבור. רץ על הברקס חזק ותשחרר את המקס. ראית? הוא חזר. זה תקין. חלקן ירד לו וכל זה הלך ותראה. אנו מצפים מהנהגים ומהחברות לבדיקה ותקינות האוטובוסים למען ביטחון ילדינו.